היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אני מכין בורקס מבצק קלים במילוי גבינות וטרד. בואו מיד אצל הדרך, קחו לכם קערה. תוך הקערה אני שם 100 גרם טרד טריה שחלטתי אותה במיקרוגל במשך מספר דקות במים רותחים. לאחר מכן שחטתי היטב וקצצתי דק. מאה גרם גבינה בולגרית, פורר אותה פנימה. מאה גרם גבינה צהובה מגורדת, לא משנה איזה. ביצה אחת, גודל מדיום. כף גבינה לבנה, במקרה הזה זה 3%. רבע כפית מלח, כי יש לנו כבר מלח מהגבינה הבולגרית. קצת אגוז מוסקת, שמינית כפית, וטיפה פלפל שחור, גם שמינית כפית. ואני פשוט מערבב את הכל יחד. וזאת בעצם המלית שלנו. מלית נהדרת, עשירה. תעשה טוב לבורקסים. יש לי כאן חבילת בצק קלים מרודד, לא משנה איזה סוג, אתם קונים את זה קפוא בסופר ופשוט מפשירים כמה שעות במקרר, הוא נהיה רך ונוח לעבודה. אני מחלק אותה לחצי בערך. פחות או יותר. וכאן חותך למשהו כמו נגיד 15 סנטימטר, בוא נמדוד אפילו שיהיה מדויק. נראה לי 7 סנטים יספיקו, משהו כמו 7 סנטים. יש לנו פה בערך 1, 2, 3, 4, 5, 6, 16 בורקסים. עכשיו באמצעות כף יהיה לי נוח יותר לעבוד עם זה ככה לדעתי. אני אקפל ככה, באמצעות כף אני לוקח מהמלית, אפילו כפית תספיק, שם במרכז, אתם רואים, נכון? בצק מתנתק בקלות ופשוט אני סוגר, לא צריך לסגור את הקצוות בצד, זה לא יצא. אתם רואים בצורה הזאת, ואני מניח על נייר אפייה בתבנית התנור. כך אני עושה עם כולם. אחד, שמתי כפית מעמלית, ופשוט לוקח, מסוגר, ומהדק. ומניח על התבנית. ממש פשוט,
כל אחד יכול לעשות את זה. תתי למלא מראש את כולם כדי שתספיק לי המלית, והמלית בדיוק הספיקה לי, אפילו יכולתי לצ'פר חלק מהבורקסים ששמתי בהם מעט, ואני ממשיך לקפל גם את אלה. בעזרת מזלג קטן, פשוט מהדק טיפה את הקצוות שלא יפתח מכאן. מניסיון עם בצק אלים, זה פשוט לא נפתח. וכעת אני אמרח ביצה וסום סום ולתנור. שקשקתי כאן ביצה אחת גודל מדיום עם ממש מעט מלח וכפית מים, וכעת אני מורח על הבורקסים ככה בנדיבות, לחסות יפה שיקבל צבע יפה ככה על כולם. אפשר אפילו לחזור על זה פעמיים אחרי שאתם עושים פעם אחת, לחזור על זה שוב, ניתן תוצאות עוד יותר טובות. לעשות נגלה אחת על כולם ואז לחזור ככה. נמשיך הלאה. אחר סיימתי למרוח את הביצה על הבורקסים, פשוט לפזר סום סום מלמעלה ככה בנדיבות. דקתי מראש תנור לחום של 180 מעלות, והבורקסים הולכים להיכנס פנימה משהו כמו 25 דקות עד שהם משכימים. אז נוציא אותם, ניתן להם להתקרר מעט ואפשר יהיה להתענג עליהם. זהו רבותיי, כעבור כ-20 דקות הבורקסים יצאו מהתנור, תראו איזה צבע נפלא הם קיבלו, אפויים גם מלמעלה וגם מלמטה. ותנו להם כמה דקות להתקרר, אתם רואים שהמלית לא יצאה החוצה בכלל, בדיוק מתאים, ותנו להם קצת להתקרר ותתענגו עליהם. זהו, עוד מתכון הגיע לסיומו, מתכון נהדר, אחלה... אחלה פתיח לברנץ' בבוקר או לארוחת ערב. אפשר להקפיא אותם ופשוט כשאתם רוצים לחמם, רצוי לא לחמם במיקרו אלא בטוסטר או בנו בתנור, אבל אם אין ברירה גם במיקרו אפשר. זהו, המתכון יהיה בתחתית הסרטון, אם אהבתם אתם מוזמנים לעשות לייק וכמובן להירשם לערוץ שקדי הום קוקינג, אלפי מתכונים מחכים בערוץ למענכם ובשבילכם. תודה רבה לצפייה ולהשתמע, ביי ביי. פתחתי למענכם אחד כדי שתראו את הטוב הזה גם מבפנים, איך המלית ממלא היטב את הבצק.